הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. אנחנו אף פעם לא הפרענו לאף אחד. הכי מצחיק אותי בעולם זה... זה מצחיק אותי, זה מצחיק אותי עד לטירוף. אתם יודעים, השבוע היה... העולם הרי בוער. מסכנים אנשים שנמצאים יהודים בארצות נחר. היום המקום הכי בטוח זה ארץ ישראל, עם האזעקות, עם מה שאתה רוצה. בעולם, היא מלא. איזה הפגנות אלימות, רצח בעיניים. אחד הבדיחות של אנשים חושבים שהערבי היה צריך את הסיבה הזאת. הם לא צריכים סיבה כדי להרוג אותך, תבין את זה. בוא ניתן להם את השטח ההוא, ואז הם יהיו בסדר. הם לא יהיו בסדר בחיים, הוא בכל מקרה רוצה להרוג אותך. לא יעזור לך, תעשה סלטות. זה טיפשות מעין דוגמתה. לא יעזור לך, אח שלי, אין, לא צריך תירוצים. הוא רוצה להרוג אותך. לא משנה מה תעשה, לא תעשה, הוא לא צריך סיבה. הוא לא צריך סיבה. זה טבע, זה חתול שראה עכבר, זה כלב שראה חתול, לא יעזור לך שום דבר. יש סדר בבריאה, מי שיודע את התורה, את הבריאה לפי הסדר של לפי התורה, לא מתבלבל. אנשים מדומיינים והזויים, שלא מספיק שהם הזויים, הם מבלבלים לאחרים את המוח. זה נורא ואיום. הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. זהו זה. מה מפריע לו שאני מניח תפילין? מה מפריע לו שאני שומר שבת? הפרעתי פעם למישהו? זה מזיק למישהו? זה מצער מישהו? זה בא על חשבון מישהו? ממש לא. אבל זה מציק להם. הם לא יכולים לראות יהודי בעולם.